כעת לתמונה המפורסמת מתעלת סואץ במלחמת ששת הימים, או יותר נכון לתמונות שמאחורי התמונה ההיא. צלם של מגזין לייף מצלם אז את יוסי בן חנן הקצין, ומתברר שבאותו זמן צלם של דובר צה"ל מתעד הכל במסרטה. ניר דבורי עם התיעוד ההיסטורי 41 שנה אחרי. זאת התמונה שעשתה היסטוריה. יוסי בן חנן, אז קצין צעיר, טובל במימי תעלת סואץ על שער המגזין הנחשב לייף. 1967, היום האחרון של המלחמה, ישראל הצטיירה אז בעולם צעירה, חצופה, בלתי מנוצחת. גשר פירדן 10 ביוני, יוסי בן חנן יורד לתעלה, בידו רובה קלצ'ניקוב, לא מגולח ועם בלורית מתנפנפת. זו תמונה מדהימה. 41 שנים אחרי מתברר שאת הרגע הזה מישהו תעד במסרטה. אז אני אומר לו, תרים את הקלצ'ניקוב, זה יהיה צילום, וזה יהיה הצילום. הוא הרים את הקלצ'ניקוב מעל לראשו, ובאותו רגע צלם הלייף לחץ. אלי לנדאו, אז כתב צעיר במעריב, מגיע לתעלה יחד עם דניס קמרון, צלם של המגזין לייף. אליהם נלווה קצין מדובר צה"ל יונה חצור, והוא זה שתיעד הכל במסרטה שנסע עמו. וזו בעצם, כמו שהוא אומר, התמונה שהפקיעה אותו מהפרטיות של סגן אחד לוחם, והפכה אותו לתמונת מלחמה של מיתוס של כיבוש התעלה. יונה חצור צילם בכל החזיתות. התמונות שהגיעו לאחרונה לארכיון צה"ל מאפשרות הצצה נדירה לרגעי הקרבות. מטוסי קרב מפציצים שיירה מצרית בסיני. בדואים אוספים גופות חיילים מצרים. טנקים מצריים שרופים במדבר. חיילי צה"ל מסתערים לעבר חיילים מצרים ולוקחים אותם בשבי. שמואל גורודיש, אז מפקד חטיבה 7 של השריון, מאובק לאחר ימים של לחימה עם אנשיו ומפות הקרב. אז הוא עוד היה גיבור, אחר כך תפרוץ מלחמת יום הכיפורים והכל ישתנה. וזהו גשר בנות יעקב, העלייה לרמת הגולן. טנקים סורים פגועים, מסעיות סוריות שנלקחו שלל. העיר קונטרה הרוסה, חנויות שנסגרו ובעליהן נמלטו ברחוב הראשי. הסורים דאגו להשאיר כך את העיר עד היום, זכר לכיבוש. למרגילות החרמון קציני אום מסמנים במפות את קו הפסקת האש. המפות האלה הן המפות שעליהן מתווכחים גם היום הנציגים הישראלים והסורים למשא ומתן. ירושלים, הר הבית, מבט מטיילת ארמון הנציב. טנקים בשערי העיר העתיקה. דגלי כניעה לבנים מונפים על הבתים. דחפורים הורסים מבנים, מכשירים את רחבת הכותל המערבי. תושבי העיר מורשים לראשונה להגיע אל הכותל, להתפלל. סמטאות העיר העתיקה. על הקירות הנחיות התנהגות לציבור שהפיץ צה"ל. וליד החומה קבוצת חיילים. מקיפה את הזמרת נחמה הנדל, אין קול אבל קריאת שפתיים מבהירה, העיר אשר בדד שבט ובליבה חומה. כן, הנדל שר על החיילים את ירושלים של זהב. צעירים ערבים מביטים מן הצד. תמונות נדירות ש41 שנים אחרי עדיין מרגשות, בזכות אדם אחד שהוציא מצלמה ותעד.